רצו על ראשי ערים. תקיפו תשעי, כל אורך הדרך. הם כופפו חברי כנסת. חברות הסלולריות יקעו אותן, רפסד ותבוסה. הם קברו תחקיר עיתונאי. חתמתי להם על הסכמה שלי לסודיות הממצאים. בחמישי, שומר מסך במשדר מיוחד. מה מסתירות חברות הסלולר מהציבור? אפשר לשאול כמה את מקבלת מחברת הסלולר? אני לא מעוניינת להגיד לך. שומר מסך, חמישי אחרי החדשות.